אז אנחנו הולכים לכתוב את מה שהוא אמר כמה שניות. אז הוא כתב ככה, אני כבר אוקיי, כפי שאתם רואים, אתם נכנסים למה שכתבתי, אני אפתח כרטיסייה חדשה בשביל שתבינו. וחברים, אני לא יודע מה יהיה רשום לנו, אבל אני חושב שיהיה רשום, אני חושב שזה שקר. למה שהדבר כזה באמת יקרה? זה שקר. אז יאללה, אני מראה לכם. אני אעשה חיפוש. חיפוש, חברים. כי המסך התקרה לי. אני כבר חוזר. אוקיי, אז חברים, אנחנו עכשיו הולכים לחפש את זה שוב, ונראה, כאילו, אומייגאד, חברים, זה אמיתי! וואי, אני לא ידעתי שזה קיים. כאילו, טוב, אז יאללה ביי. אז התיאוריה עובדת, מה?